כאן שרשרת חוכמת הדרך, בערוץ הפודקאסט הקהילתי 555. שמי נטע פיטקובסקי, ואני הומאופתית קלאסית מלידה ועד שיבה טובה. והפעם הזמנתי את יעל גוהר טולדנו, הומאופתית ומרפאה. יעל מרתקת, יעל אינטואיטיבית, יעל מקסימה, יעל אינדיאנית, בטוח. והיא תספר לנו על הדרך המיוחדת שלה בקליניקה שלה, בדרך המרפאה שלה. אז בואי תציגי את עצמך, יעל. שלום, אז אני יעל, אני הומאופתית קלאסית. הגעתי להומאופתיה קלאסית בגיל יחסית צעיר והתחלתי ללמוד בתחילת שנות ה-20 שלי. אני בעיקר בשנים הראשונות ורוב השנים בעצם ליוויתי המון אימהות צעירות ונשים, ליוויתי לידות בעזרת הומאופתיה, ליוויתי בעיקר ובמיוחד טיפלתי בתינוקות וילדים. אני כן חייבת להוסיף עוד משהו שלצערי הרב אני צריכה להוסיף אותו, אבל אני גם אחות שכולה. אני לפני 5.5 שנים איבדתי את אח שלי הגדול בתאונת דרכים. אני לא אכנס עכשיו לכל האספקטים של החוויה, איך שזה השפיע עליי בכל המובנים, כי זה יהיה מאוד מאוד ארוך, אבל אני כן אגיד שהומאופתיה בשבילי היוותה ועדיין מהווה כלי מאוד מאוד חשוב ואור מאוד גדול בהתמודדות עם משברים באופן כללי ועם ההתמודדות עם הטראומה והאובדן שהיא התמודדות יומיומית. אני רוצה להוסיף פה איזשהו משהו קטן על אח שלי, שאח שלי אסף טולדנו, והוא היה מדריך גלישה, היה לו בית ספר לגלישת גלים במשך 20 שנה, והוא עבד עם המון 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 ילדים, איפשהו גם כמו שאני עושה. הוא עבד איתם, ודרך הגלישה הוא נתן להם המון המון כוחות, הוא בעצם חיבר אותם לכוחות הפנימיים שיש בהם. ואני מרגישה שבמובן מסוים אני עושה את אותו הדבר פשוט בעזרת הומאופתיה. אז הוא היה מעצים ילדים ותורם לבריאות שלהם מבחינה פיזית על ידי ספורט, ואת מרפאה אותם ומעצימה אותם גם בעזרת הומאופתיה. אז ספרי לנו קצת על טיפול הומאופתי בילדים. אוקיי, אז אני קודם כל אחבר את זה למה שהתחלתי כבר להגיד, שבעצם מבחינתי הומאופתיה באופן כללי, לא רק לילדים, דרך הומאופתיה מה אנחנו בעצם עושים? מה זה הומאופתיה? הומאופתיה ברגע שנותנים את הרמדי ההומאופתית הנכונה, מה שהיא עושה מהניסיון שלי, זה בעצם מעוררת את הכוחות שיש בנו, זאת אומרת הכוחות החיוניים, הכוחות החיים, שהם בעצם גם כוחות הריפוי, ובסופו של דבר האדם או הילד מרפא את עצמו. אז זה היה חשוב לי קודם כל להסביר. ובהומאופתיה בילדים, מבחינתי אני הכי אוהבת לעבוד עם ילדים. אני עבדתי גם עם מבוגרים ועם כל מיני, אבל באמת בשבילי העבודה עם ילדים זה הדבר שאני הכי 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 אוהבת לעשות. אני מרגישה שילדים הם יותר דינמיים, הם מגיבים נורא מהר בדרך כלל מהניסיון שלי לרמדי הומאופתית, רואים את השינויים קורים בצורה מאוד ברורה. גם כשמגיעים אליי ילדים לקליניקה, מספיק אפילו רק להתבונן בהם, ומאוד מאוד קל לראות את מה אפשר, איך לעזור להם, מה אפשר לרפא, מה צריך לרפא אצלם. והם אמת מבחינתי, כאילו כשאני יושבת ומדברת עם ילד ואני מסתכלת לו בעיניים, אני מרגישה שהוא ממש מראה את האמת שלו. זה לא, עם מבוגרים זה לפעמים קצת יותר מורכב לראות את הדברים. אז יעל, ספרי לנו רגע על דוגמה של טיפול בילדים, ובאמת את הנקודה הזאת שהם פשוט מביאים את עצמם בצורה ישירה. לתת דוגמה על זה, אוקיי. למשל שמגיע אליי, הנה לפני יומיים היה אצלי ילד,
והוא יכול לשבת. עכשיו, אם יש לו קושי, ולמשל יש לו חוסר מנוחה או קשה לו לשבת, אני אראה את זה מיד. הוא לא, יהיה לו קשה להחזיק את עצמו אם זה לא משהו שהוא בטבע שלו. גם אם אמא שלו תגיד, טוב, עכשיו צריך לשבת, צריך להקשיב, צריך לענות לשאלות, הוא עדיין יראה את הטבע שלו. גם אם ב5 דקות הוא יצליח להחזיק את עצמו, אז אחרי 5 דקות אני אראה את הטבע שלו ואני אראה את הנטייה הטבעית שלו. אם אני שואלת אותו שאלה, הוא ישר יענה את התשובה הנכונה, הוא יזרוק הרבה פעמים, הוא לא יחשוב אם זה מתאים להגיד את זה, אם זה לא מתאים להגיד את זה. זו דוגמה אחת, למשל, שאני יכולה לתת. את גם אימא לילדים.